هرکری کنیده کنیده به نکارو هنه نو نو انخنو کانها ایرانیم انخنو مزیریم ات کل اولا ایمتن تمشیخ و لیتموخ بممشالا شیل ها ایتولو چلانو אנחנו תבע אתכם בשם האלוהים של היהודים. אנחנו לא רוצים לגמור כמו המן הרשע שנתלה ועשר בניו. אנחנו רוצים להיות בעד עם ישראל. אנחנו פרסים מפרס, הודעה מפרס, ממתה עליון של האייתולה וממתה עליון של הרפובליקה דבננות של האסלאם עם משיע עם הקיצונים של איראן. אנחנו אומרים, אנחנו בלב אחד עם היהודים. הפסקנו, פירקנו, הפצצנו לעצמנו את הקור של איראן. זהו, אין לנו קור אטומי. אנחנו רק מבקשים, ישראל, אל תפציצו עלינו פצצה אטומית על איראן. אנחנו מאוד מבקשים. אנחנו נחוס עליכם. אנחנו נרצח את כל החיזבאללה ואת החמאס, כי הם לא שיתפו איתנו פעולה. הם עשו לנו דווקא. הם ביזו אותנו בעיני כל העמים. הם עשו רע ליהודים. זה דבר שאנחנו לא נצדיק לעולם.